תקבלו איש מצחיק מאוד, עם המון חום ואהבה, אדיר מילר! תודה, תודה, תודה. אתם יודעים, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אנחנו חיים במדינה מאוד מיוחדת. באמת, זו המדינה היחידה שכל דבר פה בארץ מתפרש אחרת. קחו לדוגמה למשל את הרמזור ירוק מהבהב, שזה בכל העולם אומר, תעת, כי הרמזור מתחלף. מה זה אצלנו? שים גז, אתה מפסיד אותו! אתה מפסיד אותו! רק אצלנו יש את המושג מפסיד אותו. אתה כל הבן אדם עומד מול הרמזור ככה בצומת, חכה, הרמזור הבא נמזל אותך, מניאק. או למשל, בכל המדינות בעולם יש את האוטו, יש אורות חירום. חבר'ה, זה אורות חירום. מה זה אצלנו? שנייה, אני קונה סיגרות בקיוסק, שנייה! אל תקווה. רק אצלנו מי שמשנה את הבעלים האלה, מכירים את הבעלים שמכים את האישה ומאשימים אותה? זה לא רגע אותי, תמיד אתה רואה איזה בעל כזה... למה את גורמת לי לעשות לך את זה? למה? אבל לא דבר מיוחד במדינה שלו, אתה נכנס לאוטובוס, חצי מאוטובוס חיילים. עכשיו, הכי הורגים אותי זה החיילים הקרבים. אתם ראיתם פעם חייל קרבי נרדם על החלון באוטובוס? אתה לא מאמין, אתה רואה חייל ישן על אוטובוס שעה ככה. אתה הולך לזה, איך ישנת? סליחה, אחלה, אחלה. אבל יש את הג'ובניקים. בוא נאחי, אתה נראה לי מהג'ובניקים הכבדים. עכשיו הוא עושה לי, למה כבד? סוגר לשכה בתשע, מה? אתה נראה לי מהג'ובניקים, אלא שבא המפקד אומר לו, אבי, אני צריך להישאר קצת רבע שעה אחרי הזמן, זה בסדר? אתה קולט את הג'ובניק שעה ככה. תוכנים אותי. אוי, שתם את זה. לא, באמת. אבל הכי הכי הורגות אותי, הבנות בצבא. למה כולם אותו דבר? סתם דוגמא, את מתי עשית תורנות? האם חשבת לי? יותר מה, יותר מה. יש לך את התמונה הזאת על העץ? לכל הבנות יש את זה, והם אחרי זה עושות אלבום, מעל כל תמונה, דווקות כיתובית כזאת. כבר חיילת, מה? לא סתם נתקלתי בתוך גלגל בבת 12 כמו מפגרת. סתם. אתם יודעים, אני אישית הייתי בחיל מודיעין, באמת, אני התחלתי בלהקת חיל המודיעין, זה... אבל דיברנו על המדינה שלנו, באמת, אנחנו מדינה, תשימו לו, גם המורים בארץ, יש לנו מורים שאוהבים להשפיל את התלמידים, יש להם משפטים כאלה, מה זה המשפט הזה כמו, מילר אדיר, אני במצב שלך לא הייתי צוחקת. מה המצב שלי, מה? אני אגיד לך את האמת, אני במצב שלך, לא הייתי קם בבוקר, אני... איזה משפטים יש להם? הצלצול הוא בשבילי, קנית אותו! יש, המשפט הכי מפגר זה, מישהו רוצה לעשות טיול קטן למזכירות? מה, אתה כולל בן אדם הולך עם תרמי למזכירות? בוא נעשה טיול מגניב! בוא נלך לבוא! איזה משפטים! יש משפטים כאלה, איך שאני מסתובבת החגיגה מתחילה? תראי איך את נראית, תביני, מה? יש לי עיניים בגב של שערות נשמה, עיניים אין לה. אבל אחי, סולט, המורות הרעות האלה, יש את המורות השטן שהן נהנות מזה, הן באות אליך לעשות לך כזה... בוגר טוב תלמידי. בקרוב ירח בוחן פתע. מאוד בקרוב. אז תוציאו דפי. ואז תראו את כל התלמידים בכיתה ככה. עכשיו מה אני אוהב בבוחן פתע? תמיד שיש בוחן פתע, תמיד אתה קולט את הווח של הכיתה. זה שמוציא אפס כל מבחן, הוא יש עוד צ'אנס אחרון. הוא מנסה בשקט להציס את כל הכיתה. בשקט אתה קולט אותו כזה מסנן. אף אחד לא מוציא דף. אף אחד. הוא גם דופק איומים כאלה. סוויסה, חכה בהפסקה, אני קושך את השחלות, ימן. אבל תמיד בצד אתה קולט איזה חנון כזה. למה שאני אסתבך? וגם איזה משפטים מרגיזים יש לך ננים, אתה מתן לי דף, מה אומר לך? אני לא יכול, עברתי את האמצע. אבל... תודה, תודה, תודה. אבל התקופה הכי מלחיצה שלנו זה שאנחנו לומדים נהיגה. באמת, זו תקופה כזו, אולי המורה שאהב להרגיז אותי. תמיד נסעתי, מה זה טוב? נסעתי מעולה, אהב לתת לי את הברקסים האלה. ואני, מה קרה? והוא, שלום צביקה, מה נשמע? זה מילר פה מתרגל. נשמע לכם, הגעתי לטסט, בא הטסטר, בום, דופה לי ברקס. אני אומר לו, מה, איפה צביקה, מה? יאללה, בוא ניסע. גם המורה שלי אהב להקנית אותי, היה לו משפטים כאלה, יום אחד אחד חתך אותי כזה, בום, אני אומר, תראה את המשוגע הזה, איך הוא, תראו נושא עושה לי. אבל יש לו רישיון. אבל לסיום אני רוצה להגיד לכם משפט אחרון, באמת. נכון, כל אחד היה לו בעבודה איזה בוס שהוא שונא, או מורה שהוא שונא, או אצלי בצבא רסר שאני שונא. ותמיד אתה מפנטז, אתה אומר, איך שאני משתחרר. אני בא אליו ואני אומר לו, שנאתי אותך! ואני שונא אותך ולחתי בנימט! אבל תמיד אתה מוצא את עצמך כמו אפס, בא אליו כזה, תודה רבה.
מאוד נהניתי, ואני מקווה שניפגש. אז תודה רבה, מאוד נהניתי, ואני מקווה שניפגש. תודה, תודה. תגיד, תודה. אדיר מילה, גבירות הרבותיי. יפה, יפה. אלי, כמה זמן אתה מופיע? אני מופיע כבר שנה וחצי בדומינו גרוס, בצוותא 2. איך הולך? בעזרת השם. אדיר מילה, תודה רבה! תודה. ביי.